אז אחר הצהריים נעים לכולם, שמי גליה גונן, זה כתוב, אני מתוכנית לחשוב רחוק עם מתמטיקה במכון ויצמן, ואני שמחה מאוד להיות כאן. אני רוצה לחשוף לפניכם קצת, באמת, על קצה המזלג, למעשה את התוכנית שלנו, ואני הקשבתי לכל הדוברות שלפניי, זה היה מאוד מאוד מעניין. כולם מדברות פה על משימות אוריינות, ואני רוצה להציג משהו שהוא טיפה אחרת, ואני רוצה להתייחס קודם כל הלכתי הפוך. בסדר. אוקיי, אז אני רוצה גם להתייחס לשאלות שטלי העלתה, והשאלה הראשונה הייתה כמובן, מהו השינוי שאתן מנסות להוביל באמצעות התוכנית? כלומר, מה אתן רוצות לעשות? אני מדברת בלשון נקבה, כי רובנו שם נשים. אז השינוי שאנחנו רוצות לעשות, אנחנו רוצות להביא את המורים לידי כך שהם ישלבו בהוראה שלהם פתרון של בעיות מורכבות בהקשרים של העולם הממשי. זה המה שלנו, איך אנחנו עושים את זה. מה אנחנו עושים בתוכנית שלנו במטרה לקדם את השינוי? שוב, זאת השאלה שנשאלה, ואני רוצה לספר את המבנה של היחידות שלנו, שאנחנו חושבים שבתוך מבנה היחידות אנחנו למעשה עונים על השאלה הזאת. אז קודם כל אנחנו מפתחים יחידות הוראה שהן בנויות כסיפור. יש לנו תמיד סיפור, סיפור שקשור לחיים האמיתיים, מה שאנחנו קוראים, שבסיפור הזה מככבות דמויות. המילים האלה לא נבחרו סתם, כי הן מככבות שם, אוקיי? עכשיו, הדמויות האלה נתקלות בבעיות מורכבות שהן בהקשר של העולם הממשי. וההקשר לעולם הממשי מספק איזושהי סיבה הגיונית לעשות מתמטיקה. כלומר, אני מתקשרת אולי למה שנאמר כאן בבוקר, אין כאן בעיה מתמטית שמוצנחת או שהיא מלאכותית, אלא בעיה מתמטית נובעת לחלוטין מתוך ההקשר שהסיפור בונה לנו. ויש גם סיבה הגיונית למה לעשות את המתמטיקה, מכיוון שהפתרון המתמטי הוא נותן לנו מענה שהוא מועיל וטוב לדמויות של הסיפור, לשאלות שהן רוצות, השאלות שהדמויות האלו נתקלות בהן. עכשיו, הבעיות האלה, אנחנו מציעים להם פתרון בדרכים מגוונות, תוך שימוש בתחומים שונים. אנחנו עוסקים כל הזמן באלגברה, גיאומטריה ופונקציות, הכל בהלימה כמובן לתוכנית הלימודים של כיתה ט', ואני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת, כי רוב היחידות שלנו עוסקות בכל, ואני אדבר על זה קצת בהמשך. אוקיי, ארבעת הבולטים האלה מאפיינים למעשה את כל היחידות שלנו. כלומר, ארבעת המאפיינים האלה קיימים בכל היחידות שלנו, והבולט האחרון, שמנו אותו טיפה בצד, כי מה שיש פה זה באמת החלק שקשור לעבודה בכיתה. אנחנו מאוד שמים דגש על עבודת התלמידים בקבוצות קטנות, שהתלמידים עובדים לבדם בעצמה, וקודם כל מנסים לפענח או לפצח את המשימה לבדם, את המשימה שניתנת להם, על דיונים בפתרונות של התלמידים, וכמובן גם על דיונים על הפתרונות השונים, שכמו שאמרתי, תסתכלו, זאת כתוב קודם, יש לנו דרכים תמיד, דרכים מגוונות כדי לפתור, אז אנחנו דנים גם על זה. אוקיי, אלא למעשה אני יכולה להסתכל על זה כמאפיינים או עקרונות של כל היחידות שלנו, למעשה של התוכנית. אנחנו מאמינים שבתוך מה שאנחנו עושים כאן, זה למעשה נותן לנו גם מענה שיקדם לנו את השינוי שאנחנו רוצים בו. ואני אסביר. אוקיי. אני רוצה לתת דוגמה, לא מתכוונת להתעכב עליה, אני רק רוצה שתבינו על מה אני מדברת. אז זאת דוגמה ליחידה. היחידה הזאת מספרת על כך שיש קבוצת תלמידים שרוצים לגייס כספים, שהמטרה שלהם היא מטרה של שיפוץ בתי קשישים עריריים בשכונה, והם מחליטים שהמענה לזה יהיה שהם יזכרו ג'ימבורי ויפעילו אותו תמורת תשלום. אז החלק הראשון של הסיפור הוא זה. זה מציגים את זה לתלמידים, יש להם, מוצע להם שלוש חבילות שהוצאו להם, וקודם כל הם צריכים לבחור חבילה. עכשיו, בחלק הזה אנחנו מדברים, עושים דיון בכיתה לגבי איזה גורמים קשורים, איזה גורמים קשורים לדיון הזה, כשהדילמה היא, כבר אמרתי אותה למעשה, איזה חבילה ג'ימבורי כדאי לנו לבחור. עכשיו, יש לי פה רשימה של גורמים, אתם יכולים לחשוב כמובן גם על גורמים נוספים שקשורים בבחירה הזאת.
הדיון הזה הוא דיון שהוא למעשה עוד לא דיון מתמטי, הוא בכלל התייחסות לבעיה מהעולם האמיתי. זאת בעיה שמאוד מחוברת לילדים, כי הם בוודאי יכולים להיות, לראות את עצמם עוסקים במקרה הזה או בסיפור הזה, לראות שהם הדמויות שמככבות בסיפור הזה. ואנחנו דנים באמת, יש לנו בעיה מהעולם האמיתי, אנחנו נותנים תמיד חשיבות בכל אחת מהסיפורים שלנו, לא רק על המתמטיקה, כי אנחנו רוצים להדגיש את המקום למה אנחנו צריכים את המתמטיקה, איפה המתמטיקה נכנסת, איפה היא יכולה לעזור לנו, כי יש פה הרבה דברים שלא קשורים למתמטיקה, אוקיי? אז ממשיכים הלאה. כמו שאמרתי, יש לנו כאן סיפור, והסיפור הוא סיפור מתפתח. כלומר, אחרי שבחרנו את הג'ימבורי, והתלמידים בחרו את הג'ימבורו הזה, את החבילה המסוימת הזאת, והם החליטו שיפעילו את זה בחצר בית הספר, ותמורת תשלום, הם ימכרו כרטיסים, כדי שהם יוכלו לגייס את, יוכלו לשפץ את בתי הקשישים. ואז נוצרת להם דילמה. איך הם יתמחרו כרטיס, ומה יהיה מספר המשתתפים המקסימלי. ופה נכנסת המתמטיקה. כלומר, פה הם יכולים לעזר במתמטיקה. קודם כל, כדי לתמחר, לחשוב על איזושהי ייצוג מתמטי של התמחיר של הכרטיסים, וזה התשובה של התלמידים. יש להם דיון בתוכם, בתוך עצמם, והם מציגים את ההחלטה שלהם. הם מחליטים על חבילת מינימום של 30 כרטיסים, כשמחיר כרטיס הוא 34 ש"ח. יש לזה סיבה למה הם בוחרים את זה. יש חבילה מורחבת של 31 עד 200 כרטיסים, והם נותנים פה איזשהו מודל שכמובן שככל שאתה קונה יותר כרטיסים, אז יש לך סוג של הנחה. ואז יש שאלה, שאלה שנובעת מתוך הסיפור, והשאלה אומרת, כמה כרטיסים צריך למכור כדי לגייס מספיק כסף. עכשיו פה אנחנו מכניסים את המתמטיקה. אני לא אכנס תוך המתמטיקה כמובן, אבל אני אדגים לכם למשל בשקף הזה, לאיזה מתמטיקה אנחנו מגיעים כדי לענות על השאלה. אוקיי, אז כולכם יכולים לראות את זה. זאת הייתה איזושהי הדגמה קטנה לגבי אחת היחידות שלנו ואיך היא בנויה. מה? לא יכול להיות. ממש? אז שנייה אחת? אוקיי. שנייה, אפשר? אוקיי. אני רק רוצה רגע, אני רוצה רגע לדבר על האתגרים שאנחנו חווים, כי יש לנו אתגרים בתוכנית. אחד המשימות בתוכנית שלנו שונות מהשאלות שמופיעות בחומרי לימוד, כבר ראיתם, והדרכי עבודה המוצעות שלנו, עבודה בקבוצות קטנות וכולי, זה לא משהו שבדרך כלל נהוג בשיעורי מתמטיקה. אתגר נוסף גדול, אנחנו חושבות שזה צריך, אנחנו צריכים להיות קשורים לכך שאנחנו נציב את התוכנית בהלימה עם התפיסה של המחויבות המקצועית של המורות והמורים בהקשר הבית ספרי. דיברו קודם קצת על העניין של אני צריך להספיק את כל מה שתכננתי, כלומר יש לי תוכנית לימודים שיושבת לי מעל הראש, יש דברים שבית ספר דורש, אנחנו צריכים לדאוג שההפנמה של כל היחידות האלה תהיה בהלימה לכך. אז אין לי זמן להסביר איך אנחנו עושים את זה? לא. אין לי. מה זה? אני רק אראה את השקף. אני אראה את השקף ואני שותקת. אוקיי, אז זהו. תודה רבה.